הפעם היו הבחירות להסתדרות ללא ספק בחירות אישיות. מטעם הליכוד, כבר אמרנו, כבר יודעים, יעקב שמאי, האיש שהבטיח לקחת את ההסתדרות לידיים. ולעומתו, ישראל קיסר, שזכה כנראה בניצחון, לפי המדגם שלנו, שאותו הכתיר הליכוד, הקיסר הוא עירום. אלישע שפיגלמן נלווה עליהם במסע הבחירות. הנה כתבתו. מישהו שסגר מפעל, זה הוא סגר את אליינס, ושם לא 700, 1,300 עובדים. ואני התעקשתי שהמפעל יישאר פתוח. למעלה מ-25,000 עובדים בשנתיים האחרונות פוטרו בצורה ישירה על ידי מזכיר ההסתדרות. ואתה חייב להצביע למי שדואג לעבודה ולשכר, לבריאות, לשוויון ולמחר. עבודה, הביטחון שלך, עבודה. הליכוד חייב לפעול, ההסתדרות לא תיפול. חייבים לקחת את ההסתדרות בידיים. יעקב שמאי, יעקב שמאי. רק הליכוד יכול, חייבים לקחת את ההסתדרות בידיים. עכשיו, אם הם כל כך טובים, למה ההסתדרות שלהם לא משגשגת? בכלל, אם היו רוצים להתחרות בנו, היו לוקחים את ההסתדרות העובדים לאומית, ומראים למדינה, תראו מה זה הסתדרות, אנחנו נראה לכם. ומי פותר בסולל בונה? בסולל בונה פותרו בנאים, רצפים, טייחים, גגנים, ברזלנים, כל עובדי הייצור. מי נשאר בסולל בונה? בסולל בונה נשארו הפקידים. עכשיו אתה יודע בוודאות, האמת תנצח בהסתדרות, כי למען עתיד בטוח יותר, למה אתה לא תוותר? עבודה, הביטחון שלך, עבודה, הביטחון שלך. אסור ללכת לאיבוד, אתה חייב לבחור ליכוד, חייבים לקחת את ההסתדרות בידיים. ואני אומר תמיד לחברי שמאי, תסביר לי, תגיד לציבור, מה עשית בחיים שלך שאתה רוצה להיות מזכיר ההסתדרות? אני פיטרתי 25,000 עובדים, או המפטר הלאומי שהוא מזכיר ההסתדרות הנוכחי פיטר? היית ראש ועד, היית איזה מנהל, היית איזה קצין גבוה בצהל, היית משהו, שגריר, איזשהו משהו. אני גרמתי לכך שקופת חולים לא יכולה לתת את השירותי בריאות המגיעים לכל חבר הסתדרות, או מזכיר ההסתדרות עם המנגנון הבירוקרטי. מותר לעובדים לדעת, ריבונו של העולם. לא יודע, תאמיני, אני לא יודע. לא יודע. אני קבעתי שקרנות הפנסיה נמצאות במצוקה, ושבעוד 10 שנים אי אפשר יהיה לשלם את קרנות הפנסיה, או ראשי המערך על הנהגתם, וכל מי שניהל את הקרנות האלה, כמו שמבקר המדינה קבע. רגע האמת מגיע, ואתה חייב, אבל אנחנו נעזור את זה באוצר, אני... לשכר, לבריאות, לשוויון ולמחר, עבודה, הביטחון שלך, עבודה, הביטחון שלך. אם אני עם משפחה, עם 5 נפשות, 5 ילדים, ואני לא יכול לפרנס אותם, אף אחד בשבילי הם לא טובים. אז מה המסקנה? מסקנה שאני לא צריך את אף אחד. עכשיו רגע, אם אתה... לא אותך ולא את ישראל קיסר ולא את אף אחד. אם תצביעי מחל, אתה פעם תעזרי לצמצם את מספר המובטלים. לכן יש לנו תפקיד היום, להפשיט את השרוולים, לעשות את העבודה, ואם נעבוד, אני משוכנע מאוד שננצח גם בלוד, ולא נהיה זקוקים לשום תלות בשום קואליציה, נשתף אחרים בלי תלות בהם. לעבודה ובהגדול. תודה רבה.
13 בנובמבר, כולנו בהסתדרות מצביעים אמת. חייבים להציל את ההסתדרות. חייבים לקחת את ההסתדרות בידיים. תודה רבה. אבל, כל הכבוד לליכוד, אבל כנראה, ככל הנראה, ככל שמתארכת השעה, אנחנו למדים שהליכוד לא לקח את ההסתדרות בידיים. לעומת זאת, שני האורחים הבאים שלנו, אפשר לומר, במידה רבה של אמת, שהם לקחו את עצמם בידיים. הם שניהם צמחו ליד קווי הייצור, מתוך הפועלים עצמם, כמו שאומרים, בעגה ההסתדרותית, בחרושת ובעבודה. מישל סרוסי הוא איש נמל אשדוד, ואמירה אדריאנוב פועלת פשוטה, מפולגת שעלתה וצמחה, והיום היא מזכירת ארגון פועלי הטקסטיל. ערב טוב לכם. ערב טוב. אז אולי תספרו לנו קודם כל, מה הקשר בין תוצאות ועידת ההסתדרות ה-16 לבין בעיות האבטלה, שחיקת השכר, מעמד האישה וזכויות הפנסיונרים? יש קשר בכלל? בבקשה, אנדריה. אמירה. אמירה, סליחה. כן. פשוט רצו לגמד את ההסתדרות, והייתה מערכה מאוד קשה. ואם כולנו זוכרים מה שניבו לנו בספטמבר, בספטמבר לא כל כך רחוקה, רצו להפוך אותנו רק לאיגוד מקצועי. ואמרו, זה מה שאנחנו צריכים לקראת שנות ה-2000. והבעיות, והן תתחלנה אולי מחרתיים, מחר ייתנו לנו עוד יום חסד. אמירה, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני פשוט רוצה להחזיר אותך לשאלה של עמיתי ישראל. כן. על אותה ספה ישב קודם בחור מובטל שפוטר ממקום עבודתו. נכון. ויש 150 אלף איש ואישה כאלה. והשאלה היא, מה הקשר בינם, הבעיות שמייצגים, את מייצגת היום הרבה מאוד נשים וגברים, איך הם מתמודדים עם בעיות האבטלה, שחיקת השכר, זכויות הפנסיה ומעמד האישה, שוודאי זה נושא שקרוב לליבך? כן, קודם כל אני לא שומעת שום דבר על מעמד, וזה חבל בין כל הסקרים, בינתיים לא שומעים שום דבר. אין לנו עדיין תוצאות. אין תוצאות על מעמד. שיגיעו נדווח, מבטיחים. אבל אני אומרת, כשאתם מדברים על אבטלה, וזו המכה הכי הקשה שיכולה להיות למדינה, לחברה, ובמיוחד לנציג עובדים, לנציגי עובדים. והיה קל לומר ההסתדרות. ושימו לב שבענף שבאמת בכבוד אני גאה לעמוד בראשו, הרבה מאוד עובדים נפלטו. לא יכולים לשים את כל השכבת ההסתדרות. אין תוכנית עדיין, אנחנו רק לפני היום, אתמול, שמענו שמאה פרויקטים של שמעון פרס עברו את הקריאה, אבל בלי השקעות, בלי משאבים, בלי להעביר אותם לתשתית, לא נוכל ההסתדרות לבד לגרום לתעסוקה. סליחה. וישראל קסר, סליחה, תני לגמור את המשפט. כן, בבקשה. היה הראשון בוועידת ההסתדרות האחרונה שאמר, לפני שאנחנו פונים לאוצר, ולפני שאנחנו מבקשים שיעבירו משאבים, פועלי ישראל היו אלה שתרמו 3 ימי עבודה לקרן תנופה לצמיחה, כי תקן לעזור לאותם אנשים מובטלים. אבל זה כאינו כאפס, אם אנחנו מדברים באמת על הכוונה, על הכשרה, ואם הממשלה לא תראה כזה, את הדברים החשובים ביותר, זה יהיה התשובה. מישל סרוסי, אני רוצה לנהל איתך, מעבר לדברים הרמים, שיחה יותר אישית. אם אתה מוכן לגלות לי, למי הצבעת בבחירות הכלליות? ראשית כל, זה לא סוד שאני משתייך לתנועת העבודה. אני איש מפלגת העבודה, הצבעתי בשביל מפלגת העבודה. אבל אני רוצה לומר לכולם ולעם ישראל, כולם אומרים ניצחנו הערב. אבל ניצחון אמיתי הוא לציבור העובדים. רצינו הסתדרות חזקה, קיבלנו הסתדרות חזקה. ואני רוצה למסור מסר לכל העם, שגם קיסר לא יצמח יותר מדי,
מחר צריך לקפל את השרוולים ולרדת העם, ובאמת לטפל בבעיות הכואבות. לא ייתכן פנסיונר שחי עם 600 שקל, לא יכול להיות במדינה שלנו הקטנה 150 אלף מבוטלים. ואני חושב החגיגה הערב היא חגיגה מיותרת. מחר צריכים כולנו לקפל את השרוולים ולהתחיל קדימה. בלי זה, אני אומר לך, אין הסתדרות, אין מדינה, אין ממשלה. ואני הייתי מציע גם לקיסר לא להתבייש, ללכת כסוח נגד ממשלת ישראל, נגד האוצר גם, אפילו שזה מכוחותינו. ואני אומר לכם, אם אנחנו לא נלך לקו הזה, פשוט מאוד, בעוד 4 שנים לא תהיה הסתדרות. מה המסר של הוועדים? אני הייתי בשטח, הייתי במספר רימון, הייתי בכל מקום איפה שרחו אותי. בסך הכל המסר שלי אמרתי לציבור העובדים, בוא הפעם לא נסתכל על המפלגה, נסתכל על ההסתדרות חזקה. הסתדרות חזקה זה ועד חזק. אני כיושב ראש ועד עובדים מתבייש שיש לי קרוב ל-1,000 פנסיונרים ברשות הנמלים שחיים ב-600 ו-500 שקל לחודש. זה בושה ממש, בושה למדינה. אני חושב שאנחנו מתעסקים הלילה בקטנות ממש. מה זה מעניין את הציבור הקטן? מה זה מעניין המבוטל הזה? מה זה מעניין העובד שמפטרים אותו מעבודה? מי נצח ומי לנצח? אבל סך הכל כולם רוצים מחר לחיות בכבוד. כולם בסך הכל רוצים לקבל פרנסה בכבוד. אני רוצה לומר לך, אם אנחנו מחר בבוקר, במקום השמחה הזאת, לדעתי שמחה מיותרת, העובדים זקוקים להנהגה חזקה. הנהגה חזקה בשבילי כשר נצח, ושמחה גדולה בשבילי. אני חושב, אם אנחנו מחר בבוקר לא נתנקד, כולנו ביחד, אני אומר לך, אני יוצא ברחוב בראש העובדים, אני יוצא ברחוב בראש הפגנה, ואני יכול להגיד לכל עם ישראל, תוך שעתיים, טלפון, יש לך פה 20 ראשי ועדים. מישל, אני רוצה להודות לשניכם על ההשתתפות שלכם במשדר. צריך להפשיל שרוולים ומחר להתחיל לעבוד.